Talking to the kids and the bicycle riders. Talking to the hippies and the Watergate hiders. Talking to the people getting down at the go-go. Shake a tambourine, go and get yourself a whistle and blow. Get it. Shake a tambourine and blow. מה, מתכוננים לתחרות? וואלה, ודאי, כל היום מתאמנים, מתחילים את המופע, ומקווים שניקח גם הפעם. כל קבוצה צריכה לעלות מופע, כוריאוגרפיה מאורגנת עם קטע מוכן מוזיקלי, ומעלים מופע של 3-4 דקות, המופעים הכי טובים עולים בשלב הבא. מכל ארץ יש מין ליגה כזאת, עושים תחרות, המנצחת בתחרות הזאת הולכת לתחרות הבינלאומית בגרמניה. קודם רקעתי איתך, אז נפלתי. איזה זקנה כאן עברה, סבתא אחת אמרה לי, שברת את הרגל, נכון? שברת את הרגל! מי שרוצה להתעניין בכל הדברים הכי חדשים שאפשר בברקדנס, אתם יכולים להיכנס לאתר שלה www.breakdance.org.il breakdance.org.il